מה? יאללה, נו. אני חושב איך להתחיל. טוב, אני פשוט אגיד את זה בלי לבלבל לכם את המוח. היום קסניה עוזבת. סוף. הגיע הרגע להיפרד ולהגיד גוד ביי לקסניה אחרי חודשיים משמעותיים שעברנו ביחד. אני יכול להגיד לכם שאני כל כך התחברתי לילדה הזאת והיא כל כך מתוקה אמיתית, באמת. היה לנו חודשיים קסומים ביחד. יצא לי להכיר תרבות חדשה, ללמוד שפה חדשה, ללמד שפה חדשה. הכרתי את המשפחה שלה דרך הפייסטיים. היא אכלה אצלי ארוחות שישי, המשפחה שלי התחברה אליה, נהיינו צוות של ולוגים, אני, רון, היא וניב השכן שלי. וזה היה פשוט חודשיים מדהימים. זה מרגיש לי כמו מעין חופשת קיץ כזאת, כמו בסרטים שמתאהבים בחודשיים ואז זה נגמר, וככה אני מרגיש בזה הרגע. Today is the day. Your last day. You have something to say? No. No. And ברטול, you will miss you too. אתם לא מבינים איך קסניה וברטול התחברו. חיים שלי. לדעתי ברטול הולך להתפרק היום בשדה. חוץ מבשורה עצובה, יש לנו גם בשורה משמחת. ואני יודע שחיכיתם לזה הרבה זמן, ואני יודע שדיברתי על זה גם בטאב קהילה וגם בטיק טוק, אבל הנה זה קורה, ממש בזה הרגע, נפתחה מכירת הכרטיסים הרשמית למופע הבכורה שלי ברידינג 3 בתל אביב ב-17 לעשירי. הקישור נמצא למטה בתיבת המידע. אתם מוזמנים להיכנס עכשיו ולרכוש כרטיס ולשרן לכם מקום ברידינג 3 בתל אביב. וכמובן שארגנתי לכל הצופים שלי בוולוגים וביוטיוב הטבה מדהימה. כל מי שיקנה כרטיס ב-24 שעות הקרובות יזכה בכרטיס כניסה מאחורי הקלעים. אתם תוכלו להיפגש איתי ביום המופע וזה הולך להיות מדהים, חברים. אנחנו נתראה ב-17 לעשירי ברידינג 3. אז מה שהולך לקרות בוולוג היום, חברים, זה ככה. אני ורון הרבה זמן, לאורך כל החודשיים שקסניה הייתה פה, רצינו לעשות לה וולוג ישראלי. מה זאת אומרת? וולוג שבו אנחנו עושים לה את כל הדברים הכי ישראלים. אז כמובן שפלאפל וחומוס זה הדבר הכי ישראלי שאפשר לעשות. אז היום אנחנו נלך לאכול עם קסניה פלאפל וחומוס. ומשם אנחנו ניסע לירושלים, לכותל המערבי. קסניה הולכת לשים פתק בכותל, ואז לשדה תעופה להיפרד מקסושקה. אז נתראה תכף. יאללה ביי. אוקיי, חברים, אז הגענו לחומוס אליהו בירושלים. אנחנו מתחילים את היום שלנו, קסניה, אמנם עכשיו די מאוחר, אבל רצינו שזה יהיה בסמוך לטיסה שלה. ברטר, בוא לפה. אז קסושקה, did you eat ever חומוס? לא. אני לא אגיד שלא, זה פרסומת לחומוס אליהו, תגיד לי לא. לא. יפה מאוד, היא לא אכלה חומוס. Did you eat ever פלאפל? לא. לא, פלאפל באמת לא אכל. פלאפל היא באמת לא אכלה, אז חומוס אנחנו נאכל כאן כי זה חומוס ממש ממש טעים. בפלאפל זה יהיה הפעם הראשונה שלה. So let's go, after you. פרטי פופר. פרטי פופר. יאללה בואו. אהלן. מה קורה? בסדר גמור. באנו לאכול חומוס אסלי ישראלי בפלאפל. תראי איזה שולחן פתחו לך, שימו לב, יש לנו כאן פלאפל. חומוס, טחינה, חצילים, סלט ירקות קצוץ, ביצה, מטבוחה. מכל השלל הישראלי שיש, מה תגיד? Shushka, this is falafel, okay? It's like a ball, a little ball, made up of hummus. Gagre hummus. So you, now you're gonna try it? Wow. Yes, you like it? Very good. חבל על הזמן. חבל על הזמן. אבל חכה, תן לה פלאפל עם נגיעה של חומוס. בוא נראה איך תגיד. אין יותר ישראלי מפלאפל עם נגיעה של חומוס, כי זה גם פלאפל. חומוס ואת חומוס. עם למביס, עם למביס. טעים? היידה, עשינו את זה, עשינו את זה. וואו. טוב רון, אני רוצה ללמד את קסניה תנועה שכל ישראלי חייב לדעת לעשות, שזה בעצם תנועת הניגוב של הפיתה בחומוס. תביא את הפיתה, תושקה. When Israeli eat hummus, he take the pita, like this, and he do the move like this. אוקיי? Like this? Like this, but look, like this is the circle. I did it. אוקיי, now into your mouth. וואו! וואו! אנחנו הולכים לאכול עכשיו את כל הארוחה הזאת בחומוס אליהו. תפינקו אותנו ובאמת פתחו לנו שולחן מדהים עם חומוס, צ'יפ, סלטים, פלאפל כמובן. בואו נסיים את הארוחה המדהימה של חומוס אליהו ארגנו לנו ונתראה בכותל. אוקיי חברים, הגענו לכותל. שימו לב, אנחנו גם בתקופת הסליחות עכשיו, בגלל שאנחנו לקראת ראש השנה. איזה מרגיש זה להגיע לכאן? כן, אני כל הזמן שמגיע לירושלים צממורת. קסושקה, this is the kotel. סינגוגה. לא, לא, זה לא, זה לא הכותל.
זה הכותל. This wall. You see the wall? It's very holy wall. Very holy. כל מה שעובר לי בראש זה שאשכרה עוד שעתיים קסניה עולה על טיסה ופתאום עכשיו זה נפל לי. נשבע לכם שעכשיו זה נפל לי, שזה נגמר, זה הסוף לגמרי. אני אישית הולך לבקש עכשיו בכותל באמת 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 שיהיה לה רק טוב ושהיא תעבור את הטיסה בשלום ותברוש את המשפחה שלה, כי באמת כל כך התחברתי לילדה הזאת, אני לא יכול להסביר לכם כמה. הרגשתי צורך רגע לפתוח את המצלמה רגע לפני שהם מגיעים לכותל ולהגיד לכם את זה, כי אתם לא מבינים איזה ילדה מדהימה היא. טוב, אנחנו ממש נכנסים חברים, אז יאללה, יש לנו גם תור לעבור. רכב הרות בירושלים זה עוד לא היה. איזה אווירה של קודש, איזה אווירה של כיף. איזה מצחיק, היא הביאה מחברת. We get here the note. I didn't know about it. היא חושבת 50 דפים מתעשים שם בכותל. Okay, look, Sushka. This is two entrances, okay? One for men and one for women. כניסה לנשים, כניסה לגברים. אתם יודעים, חשבתי על זה, וזה הדבר הכי מרגש בעולם, לקחת את סושקה לכותל. היא אמרה לנו מהרגע שהיא באה לפה שהיא רוצה לחוות מהתרבות של העם הישראלי, ואין יותר לחוות מהתרבות של העם היהודי, כמו לבוא למקום הזה, כי הנה, אנחנו עוד שנייה נראה את זה, ואני רוצה לראות את הפרצוף שלה, איך שהיא רואה את זה. 3, 2, 1, בכותל. What do you have to say? Wow! Let's go! So, look, there is, like in the interest, side for the girls and side for the boys. So, I can't get in with you. You need to get in alone. Before you leave, you need to take your rest, לקחת רגע לעצמך, and write on the note whatever you want. Just a wish. You can ask for healthy for you and for your family. You can ask for whatever you want, whatever you wish, okay? And you take the note and put into the wall between the stones, okay? Good luck. Very excited. She's very excited. עכשיו גם אני רוצה לעשות משאלה? כן. מה תבקש? לא אומר, אם אני אומר אני מבטל את המשאלה, אני מצחיק. ככה זה עובד? כן, ברור. אני תמיד הייתי מספר. לא, אל תספר. כנראה בגלל זה זה כמו בנר בעוגה ביום הולדת. גם, אסור להגיד. נלפו וזהו, אתה לכל החיים. רגע, אני אקח כיפה. קח בשבילך. טוב. פתק, הנה. זה פתק? תודה רבה. אני כותב את הפתק שלי עכשיו, ואז אנחנו נתראה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא יעצה בסמים. עכשיו לשים את הפתק? כן, בבקשה. פתק בידי, איזה אווירה של קדושה יש כאן, זה מדהים. למי שלא יודע, חברים, אסור ללכת עם הגב לכותל, אז צריכים לצאת ברוורס ככה. תזהר, תזהר, תזהר. רגע, כיפה. עושה את הכיפה. זהו, אפשר להסתובב. יאללה. What happened? Why are you crying? סוש, why are you crying? וואו, אחי. מה קרה? Why are you crying? What happened? מילה, what happened? Huh? It's cry of love. Yes, it's very holy place. I know. Yo, you feel what I. You מרגישה מה שאנחנו מרגישים? אחי, זה מקום. אני אומר לך, גם אני כל יום מרגיש. מה זה מה קורה? Yo, חיים שלי. It's very good feeling. What you wish, a healthy for your family. I know what you wish. It's gonna happen. I promise you. Your soul is out right now, and I feel it. I love you. You are so beautiful inside and outside. Imo next session. What did you ask? Wait, it's hard. Gabon, that's what I'm saying. Gila. וואי, איזה מלך! לילה, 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 הגדולה, לילה! זהו, זהו. אתה תסער, כי זה עוד רע.
וואי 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 וואי, חם לי אחי, זה קורה עכשיו, זהו, עכשיו זה באמת סופי. בוא נפתח לה את הדלת בפעם האחרונה. דצו? יס? ברטר, בוא! היא אמרה שהיא משתדלת לא לבכות. באמת? כן. גם אני מחזיק את הדמעות, שתדע. One time, anything with you. No, we can't. Really, you can't do that? אנחנו יכולים להיכנס איתה אחרי פה? הבנתי. הבנתי, הבנתי. לא, אנחנו לא יכולים. We can't. הוא מתחיל לפקוד. Don't be cry. You will back, I promise. You come back. For your family. You will see your family in a couple of hours. It was a very good time. We know each other. You have a very big heart. And it was a pleasure to meet you. And I hope to see you again. לפני שקסניה עוזבת, יש כאן מישהי שרוצה להגיד לה משהו. אימוק! It's my last time. I can't explain all my emotions about you, but thank you for your welcome. Thank you so much. Thank you. You have become for me like a second family. Yeah, you are so much too. Yeah, we can't wait for you to come back. Yala imuk, bye bye bye. Sush, now really it's the end. I hope to see you again. Really, really, really. It was a pleasure to meet you. Soon. Bye, Chaim Shelly. And I start to text me when you were here, okay? Yes. Bye, Lev. Bye. משהו בי רוצה שהיא תפסס את הטיסה. הלוואי. ניקח רגע לעצמנו שנייה, אנחנו נדבר כשנגיע לרכב, וזהו, זה באמת הסוף. אין חרטות, אין לחזור, ללכת, קסניה עולה לטיסה עכשיו, ונראה מה צופן לנו העתיד. וואו! לא מעכל את הסיטואציה. אתה מעכל את הסיטואציה? בא לי לקרוא לה עכשיו, פתוח לדלת. בא לי לעשות לה קליפ מסכם. קליפ כזה של כל הרגעים הכי יפים שלה. באמת הרעיון. נראה לך שיובל יכול לעשות דבר כזה? יכול לעשות. יובל, אתה יכול לדפוק לנו איזה קליפ, אבל מרגש, כשנזיל דימה, תן לנו איזה קליפ כזה, אנחנו נדבר אחר כך. תן לנו. בן, מה זה יתם טמבל? When did you hear this word? Yesterday? אתה אמרת לרום? אני אמרתי לרום יתם טמבל. It's like stupid. Like מטומטם? Like מטומטם, אני מת. סושקה, את באה להופעה של בנזיני ב-17 לסיעי ברידינג 3? זה לא בנזיני, זה רונלד. שלום. Repeat after me. אתה רוצה לבוא לישונצלי. לישונצלי. Good. Don't be crying, don't be crying, my love. You come back for your family, okay? קסניה, נתקלתי מילה מאוד מאוד קלה, אבל זה מסובך, אני לא מבין למה. Say like a little bit. קצת. קסניה, ניסיון ראשון. הצלחה. Good job! קסניה, who is this? זה בני. בני! You love בני? Yes. מה זה בני? זה ארנב. ארנב, נכון. ומה הוא? זה חמוד. חמוד! אוקיי, קסניה החליטה שמחכה את הצחוק שלי.
והיא אומרת... די, בן. מה? מה די? סינג, סינג, you like this song. והיא אומרת... פליז. But with the Lina. והיא אומרת... סושקה, you did it! How it was? טילפליסטי. יאללה, סושקה, זהו, זהו. סושקה, נכון היה מטורף החוויה? נכון היה כיף בישראל? היה סבבה, לא יותר מזה. היה סבבה, לא יותר מזה. וואו, חברים, איזו תקופה מטורפת. זה חודשיים שמרגישים כמו שנה. ואתה יודע מה אני שמח? מה? שהצלחנו להראות לרגע לפני הטיסה עוד זווית, עוד זווית של המדינה שלנו, של העם שלנו. סושקה, את מהממת. תקרסי ברם. את יפה. תקרסי ברם. מבפנים ומבחוץ. לא יודע. איזה רוסי בלי. אבל תגיד, אני לא אומר אותך מה להגיד, אבל תגיד לה. אוקיי. מי? מי? ציביה. ציביה. לובים. לובים. אנחנו באמת אוהבים אתכם, גם אותך וגם את המשפחה שלך. היה לנו העונג לפגוש אותך. We love you, כיסושקה. בלי תגובתכם, פשוט בוא נסגור אותם, לא בזה. אוהבים אתכם. ביי.